לכם כמה בגטבות צפון מדהים. והיום יש יום הולדת, תאכלו לכבוד בבקשה מזל טוב. והיום אני ביום הכן, ואמא שלי עושה לי תצלמי אותה רגע, תצלמי. ואני יום אני לא בריבוע, אני אמשיך, ואחרי זה אני אלך לדרומית באר שבע, טעים, והיום אני בסמי הגדול, וזה מאוד טעים, אז בואו. רגע, תראה את הבגט. נכון, תודה אמא, המדהימה ספר. הבגט. ולראות הם מפנקים אותך בשניצל אותך, ופה נמצאים ביץ'. איזה טעים, בואו תאכלו.